יש קונוס שם, יש כיפה במגרש. על הראשון, קדימה, לדלת על שמיים, לא פחות משלוש נקודות, קדימה כתובים, קדימה! קדימה ראשון, משחק חדש, מה שהיה היה, מרימים את הראש, מרצחים היום. יאללה ראשון! כבר אחרי 20 שניות כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של אחי נצרת. אנחנו בתוקת הדקה הראשונה, אנס דבור עם הרגל שמאל שלו, האם הוא בועט, האם הוא מרים? לידו אמג'ד סולימן, הנה אנס דבור מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה של סלם, נגיחה ראש בראש, כמובן צריך לעצור את המשחק. אנס עזם, ביל סלם, פאדי נג'אר, וואט חזות, אנס דבור, סאלח חסין, אחמד עבד, אמדת סלימן, ויואל, אבו חצירה, המדרב אלדד שביט, במקבל פריט ראשון, רסלמן הדור חברון, אורי סעדון, עמרי לוזון, עמית מוסרי, רואי זריאן, מליאת מסלחה, דן דבורי, אורי זוהר, רוד אברהם, מדי אוסלימה, פאדי זילגן, الرابع الرابع
צהריים טובים לכם חברים, ראשון לציון מול אחי נצרת, כבר אחרי חצי דקה כדור חופשי מסוכן של אנס דבור מנצרת, אבל ראש בראש המבוב הבראון נוגח בטעות בשחקן של אחי נצרת, וכמובן המשחק נעצר לפגיעה בראשו של וובה בראון, אבל הכל בסדר, הוא ממשיך. אנחנו עם הרכבי שתי הקבוצות, ראשון לציון הביתית בחתום כרגיל, בשער דור חברון, שלישיית ההגנה רועי זריאן, עמית מוסרי ועמרי לוזון, שני שחקני האגף אורי צעדון ויאס מסלחה, בקישור דן כדורי, אורי זוהר ווובה בראון, בהתקפה מתיאס לימה ופאדי זיידן. אחי נצרת, עומר נחפאוי הוא השוער, שחקני ההגנה אנס עזם, פאדי נג'אר וגיל סלם, באגפים חוסיין סלח ואיציק שולמייסטר, בקישור רועד חזות ואמג'ד סולימן, בהתקפה אחמד עבד, יואל אבוחצירא, אנס דבור, השופט הוא ויטלי בונדרב. נציין, אחי נצרת מקום 13, 36 נקודות, ראשון לציון מקום 9, 38 נקודות, חישוב פשוט מאוד, ניצחון של אחי נצרת והיא חולפת על פני ראשון לציון, כאשר שתי הקבוצות האלה, אם אנחנו מוציאים בשלב הזה רק את ביתר תל אביב בת ים כמועמדת בטוחה לירידה לליגה א', שתי הנוספות, כל משחק, עידו וחברים באולפן, כל משחק יהיו לנו כאן טלטלות של מקומות, מקום 9 עד מקום 14, וזה פשוט פלייאוף תחתון מעניין מעין כמוהו, ויכול להיות שבסופו של דבר קבוצות כמו רעננה, אחי נצרת, הפועל רמת גן, הפועל ראשון לציון, קבוצות שחשבנו שאולי יהיו בפלייאוף העליון, רק מתמודדות נגד הירידה, וזה פלייאוף תחתון מרתק מעין כמוהו. בואו נראה את צעדון עכשיו, מהיר מאוד, מוסר את הכדור לפאדי זיידן, מנסה לעבור שם, אבל הגנת אחי נצרת מתגברת עם המגן הימני המצוין חוסיין סלח, כל הזמן תוקף השחקן צד ימין הזה. הנה עכשיו מנסה לקבל עם העקב, ואלדד שביט שם באמצע בין שני השחקנים, קופץ ונמנע מפגיעה. אלדד שביט ואיסמעיל עמר, שמענו את הצעקות שלהם בחדרי ההלבשה, את הדרבון לפני המשחקים האלה, לא מאחל למאמנים. שיה יכול להסביר את זה הכי טוב בעולם, מה זה להיות מאמן בשבעה משחקים בסכנת ירידה. תשמע, צריך להיות לב של סוס, לא של בן אדם, וזה מה שאנחנו הולכים לקבל פה היום. תשמע, כן, אבל אנחנו חייבים לציין שאתם מדברים על החלפת מאמנים, ובוודאי שבליגה הלאומית ובליגת העל יש לא מעט החלפות. שימו לב לפלייאוף העליון של ליגת העל שלנו. מתוך שש קבוצות, פרט לברק בחר, חמש פיתרו מאמנים. חמש קבוצות פיתרו מאמנים. ואלה הקבוצות שנכנסו לפלייאוף העליון. זאת אומרת, שם בפלייאוף העליון זיהו חברים שיש בעיה עם הקבוצות האלה, וכל החמש האלה שהחליפו מאמנים הם בסופו של דבר בפלייאוף העליון, שזה נדיר, שש קבוצות שמצליחות, חמש מהן בפלייאוף העליון. בפלייאוף התחתון, אם אני לא טועה, זיו אריה ואלישע לוי. זיו אריה, אלישע לוי, רן בן שמעון. כן, אבל אני חושב שהמצב של אלישע לוי ו... נכון, אני אומר ש... אני אומר שהמאמנים האלה, פרט לזיו אריה, הם לא מועמדים לירידה. זאת אומרת, מי שמועמד לירידה זה ביתר ירושלים שהחליפה, הפועל ירושלים לא החליפה, מכבי פתח תקווה החליפה, ונוף הגליל החליפה. זאת אומרת, שלוש קבוצות שמועמדות חזק מאוד לירידה. רק זיו אריה, שהוא מועמד רציני לירידה, הוא היחיד שלא הוחלף. כי מצבם של רן בן שמעון, קורצקי ואלישע לוי הוא לא כזה קריטי. הם לא ירדו ליגה.
לא, לא, אני לא שמעתי כל כך טוב מה אתה אומר על פישטל ואימנואלו, ותחזור. לא, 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 זה טוב לטוויטר, עידו, אתה יודע, אבל כן, סיפור שחבל על הזמן. זהו. וואו, וואו. יש לי סיפורים על הבחנות שחבל... רגע, בוא נהיה עם ההתקפה הזאת המסוכנת של אחי נצרת. אנחנו בתוך הדקה התשיעית, אמרנו חוסן סלח, אחלה מגן ימני, הנה מכניס את הכדור עכשיו ליואל אבו חצרה, מרים את הכדור לתוך הרחבה, שני שחקנים של ראשונה הולכים ראשונים לכדור, חזות, הנה שוב חוסן סלח, צריך לסובב את הגוף, מוציא כדור קרן. קרן שהולך להרים אותה מצד ימין ברגל שמאל, אנס דבור, המומחה לכדורים החופשיים והקרנות של אחי נצרת. ואנחנו נהיה עם כדור הקרן הזה. רגע, רגע, אני מיד עונה לך. אוי, הכדור קרן לא טוב. אתה יודע, אני חייב להגיד לך, לירן, אתה שואל על ראשון כמה הכישלון שלה הוא פלייאוף תחתון. אני נשבע לך, לירן, אני נוקב לך עכשיו בחמש קבוצות שהאמינו שיהיו בפלייאוף העליון והם בפלייאוף התחתון. זאת אומרת, אם תשאל את הפועל רעננה ואת הפועל רמת גן ואת אחי נצרת, הם יגידו לך את אותו דבר. זאת אומרת, זה לא ראשון, היא לא שונה. ההבדל... נכון. אתה יודע, לירן, אתה ועידו גור, שהיא היה בשבוע שעבר, אתה ועידו לא הייתם, זה הייתה דרמה מארץ הדרמות. אנחנו בדקה 98, ראשון לציון הייתה בפלייאוף העליון וקיבלה משום מקום פנדל נגדה שמיקו ממן מרמת גן ישבה, ובדקה 98 כל בני יהודה צהלה ושמחה כאילו הם זכו בגביע. הכישלון הכי גדול בכדורגל הישראלי, בני יהודה שמחה על כניסה לפלייאוף העליון שכולנו אמרנו עליה שעולה בטוחה לליגה. שומע פה, פה אני שומע צרצרים. אה, הבנתי.
הגז, אבל קצת מטפטף. זידן, רץ כבר כברת דרך, אף אחד לא בא לעזור לו. בראון, כדורי, לוזון, הבלם, יוצא קדימה. מוסר את הכדור לכדורי, כדורי מסדר לעצמו אולי בעיטה, כדורי בתוך הרחבה, כדורי, כדורי, הנה רוחב! איזה יופי של התקפה של דן כדורי! כדור עם כדור קרן, דקה 15. הנה ההגבהה שלו. כדור מצוין לסלח. הנה הוא מעלה את הכדור, הנה הניסיון של עבד. חזות נדחף, אבל הכדור אצל סלח. שוב הגבעה, הנה עבד, הנה ביטה! 1-0! 1-0 אחי נצרת, דקה 16! כובש השער המגן השמאלי איציק שולמייסטר, שהצטרף להתקפה, הגיע לבד מול השוער, ובעד פנימה, השער הראשון במחזור הזה, כאן בראשון לציון. אחי נצרת אחת, ראשון לציון אפס, שולמייסטר, דקה 16. קדימה ראשון לא קרה כלום, רימי את הראש, קדימה ראשון. שמע, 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 לירן שטראובר שואל איפה ההגנה, איפה הסגירה. אני חייב להגיד לכם משהו, לפני שתי דקות יצא ראשון לציון כאן במשחק בית להתקפה. אני מסתכל על המגרש מלמעלה,
שמונה שחקנים לא מצטרפים להגנה, נשארים מאחור, ונותנים לשני שחקני התקפה לתקוף. אז אני רוצה להגיד לאסמאעיל עמר, זה לא כדורגל, אין לך סיכוי ככה לנצח את המשחק, ואם עכשיו אתה בפיגור 1-0, אתה לא עושה שינוי, ומשאיר כל הזמן שמונה שחקנים מאחורי הכדור, ונותן להכין נצרת לנהל את המשחק, אתה בבעיה גדולה. עכשיו אתה בפיגור, אין לך מה להפסיד, אין מספיק שחקנים, הנה חזות בועט מרחוק, העדיפה של חברון, שוב מגיע. אבל הקוד ברח לכדור לאנס דבו. נכון שגם אחי נצרת שטראובר עם שלושה בלמים, אבל הם תוקפים כל הזמן עם שני המגינים, חוסיין סלח ואיציק שולמייסטר. ראשון לציון עובר את החצי עם שני שחקנים. זה לא כדורגל, חברים. אין לי מושג. אין לי מושג. אולי הפחד מירידת ליגה, אני לא מבין את זה. אני לא... עכשיו אחי נצרת עברה את ראשון. הגענו למצב. כן, כן. תשמעו, הגענו למצב שפרט לביתר תל אביב בת ים, ואני מסכים עם שיה פייגנבוים, כישלון עצום של קרלוס גרסיה, הגענו למצב שפרט לביתר תל אביב בת ים, כל שתי היורדות שיצטרפו אליה, אנחנו נהיה, לא נאמין, נגיד איך יכול להיות, איך קרה דבר כזה. ככה אני מרגיש את הפלייאוף התחתון הזה, תקן אותי אם אני טועה, שיהיה. כל שתי היורדות שיהיו, אתה תגיד מה קורה פה. אני רוצה להגיד לך דבר כזה, תשמע, חשוב לברק יצחקי השיתוף פעולה, אין מה לדבר, אבל אתה לא יכול להגיד לכישרונות האלה, ראיתי אותם נותנים בשבוע שעבר 6-0 למכבי חיפה, אתה לא יכול לקחת את הילדים המוכשרים האלה ולהגיד להם בעונה הבאה צחקו בליגה א', זה יהיה לא פייר מבחינת מכבי תל אביב. אני אומר, אם יש לך קבוצת בת בליגה הלאומית, סבבה לגמרי, גם מכבי חיפה דאגה שיהיו שחקנים באפולה, אין בעיה, הליגה הלאומית היא ליגת פיתוח. אבל להגיד להם ליגה א', קשה לי להאמין. Ну, за. Да, пора поговорить. Вот так, пришёл.
מגיע לימה, מגיע לימה. אחמד עבד. צעדון חוטף. אנחנו בדקה 27, כדור חופשי לראשון לציון, וובה בראון ייקח את הכדור, או כדורי ברגל שמאל, הנה כדורי ברגל שמאל, הנה לימה עולה! שולמייסטר. דבור. עדיין דבור. אולי עכשיו, עם מסלחה. המגן השמאלי יוצא קדימה, עדיין מסלחה. הנה מכניס ללימה.
עבד, עבד, עדיין עבד, עדיין עבד! בועט, כדור ברחבה, אבו חצרה!
תחת ראשון אלעין. עדיין סלח, מוסר לאבד, מקבל חזרה. אתם איתי, דידו? יופי, יופי. אז קודם כל, 10 דקות לתוספת זמן של המחצית הראשונה. כמו שאמרתי לכם בפריצה הקודמת, ככה ראשון לציון תתקשה מאוד להשוות. שולחת מעט מאוד שחקנים, למרות שהיא בפיגור 0-1. ודווקא אחי נצרת עם המתפרצות שלה, עם שני החלוצים, אחמד אבד ויואל אבו חצרה, מסכנת מאוד. גם חזות היום במשחק לא רע בכלל. בואו נראה רגע את אחמד אבד יוצא להתקפה, מצרפת, כובש השער, שולמייסטר, המגן השמאלי התוקף. הנה מסירה כפולה עם אבד. שולמייסטר, מנסה להכניס כדור רוחב, לא מצליח, אבד, מנסה לטווח את השער של ראשון לציון מכל מצב, גם שהוא נמצא 20-30 מטר מהשער, הנה רק אמרתי, והכדור בידיים של חברון. ככה משחק אחמד אבד, רואה צפיפות בהגנה של ראשון, ונותן בומבה מ-25 מטר, הנה ראיתם את זה גם עכשיו, זה כבר בפעם השלישית שהוא עושה את זה במשחק, עדיין לא מצא את הרשת, אבל אני יודע שחלוצים בועטים הרבה לשער, בסופו של דבר הם כובשים. אבל אני חייב לספר לכם סיפור מדהים, חיכיתי לעכשיו. אתם זוכרים בוודאי, עידו, את המשחק שהיה בין אחי נצרת לראשון לציון ב-18 בפברואר, לפני יותר מחודש, שבסיום המשחק הלכו מכות שון מלכה, שחקן המצטיין של ראשון לציון, ואחד מחברי ההנהלה של אחי נצרת. לאחר מספר דחיות, השבוע נערך בית הדין המשמעתי לדיון של שון מלכה. אני קורא פה את דוח המשקיף, מה הוא מייחס לשון מלכה, איזה קללות הוא קילל חבר הנהלת אחי נצרת, איך הם דחפו וחנקו אחד את השני, ורק השבוע הייתה ועדת משמעת. מלכה קיבל 2 משחקים בפועל, אז אחד הוא כמובן ריצה באותו שבוע שהוא הורחק, והיום, אחרי חודש, זה המשחק השני, ושון מלכה, השחקן המצטיין של ראשון לציון, לא משחק לאחר שקיבל כרטיס אדום, חברים, לפני 4 שבועות במשחק הסוער שהיה בין אחי נצרת לראשון, שחברי הנהלה של אחי נצרת נכנסו לחדר ההלבשה. כן, הנה חילוף התקפי. מאיזה בחינה? דקה 38, חילוף בראשון לציון, יוצא אורי צעדון, תודה אורי, ונכנס מספר 18, נתי אסקיאס, בהצלחה נתי, קדימה ראשון. להגיד לך ששחקני ראשון לציון מתאבדים על החיים שלהם? בחיים לא. בינתיים אורי צעדון, המגן הימני, הוחלף. ישמעיל עמר עובר לקו 4, ואורי צעדון מאוד כועס על החילוף, יורד ישר לחדר הלבשה. אני לא אוהב את הדברים האלה ששחקן... הוא היה אחד מהשמים בשער, בוודאי, בסגירה שלו, הוא צריך לסגור את שולמייסטר. אז עכשיו עבר לשחק בעמדת המגן הימני, עמית מוסרי,
ונתי אסקיאס נכנס לעמדת הקיצוני הימני, זאת אומרת עכשיו הם 4-3-3, ואמרנו לאיסמעיל עמר כבר אחרי השער שהוא ספג, אתה חייב ללכת עם שחקן התקפה נוסף. הנה מסלך המגן השמאלי בתוך הרחבה, תוציא רוחב, זה מה שהוא עושה, הרוחב שלו לא טוב, וחזות מרחיק לכיוונו של אנס דבור. הנה לוזון, אומרי לוזון, זוהר מרמה, אולי עכשיו אסקיאס לא יגיע. הנה ההזדמנות של אחי נצרת בהתקפה, הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע. Thank you.
שוב, שוב, סלח, שוב, כדור רוחב! איך לא מגיע אל הכדור אמג'ד סלימאן? חוסן סלח, אמג'ד סלימאן, הנה אמג'ד, לא מספיק טוב. טוב מאוד, מוסר את הכדור לסלח, עוד הפעם המגן מרים. עכשיו כדורי, לימה, המתפרצת של ראשון לציון, האם יכולה לעשות משהו עם המתפרצת הזאת? הנה לימה בועט! זידן, הנה זידן הישר לידיים של נחפאווי. חייב לפחות בארבע. רצת? אין נבדל, אין נבדל. בוא נראה את דבור בתור הרחבה, מוציא כדור רוחב חזק מדי ולא מדויק, חזות, לא טוב. אבו חצרה מסתובב, אוי, זה טוב, וואו. ضربة
מתקר ב-8, חילוף נוסף באפור מישהו, יצא מספר 15, רובה בואה עודדה גורה, ונכנס מספר 16, יניב. סגב. הצלחה יניב. הנה הכדור החופשי, עולה טוב, הנה ההזדמנות בתור הרחבה, לא! קרן של דבור. הנה דבור עם הקרן, קרן טובה, ניסיון נגיחה של עבד, לא מגיע. אני בסדר, תשמעו, אני כמעט בטוח שהשופט ויטלי בונדרב ממהר, כי המחצית הייתה בסך הכל הייתה בסך הכל 12 דקות, החוק אומר 15 דקות, המחצית נפתחה לפני 15:58, הייתה צריכה להיפתח ב-16 ודקה אחת, אני לא מבין את זה, פתאום... כן, התחיל מוקדם את המחצית עם שני שינויים אצל ישמעיל אמר, אז קודם כל במחצית נכנס שי בלחסן במקום מתיאס לימה, ואחרי דקה, נכון, נכון, שעון קיץ, לא, לא קשור. לא חשוב, רבע שעה צריכה להיות הפסקה, זה החוק, והמחצית אצלנו הייתה, השחקנים עלו אחרי 12 דקות ופתחו את המחצית השנייה אחרי 13 דקות. החילוף השני הוא חילוף מוזר, כי וובה בראון עלה למחצית השנייה, ואחרי דקה הוא הוחלף בדקה 46 ביניב סגב, לא מובן לי אם הוא היה... כן, יכול להיות שהוא היה פצוע, הוא יכול... סתם לקח לו פעימה אחת. הנה ההזדמנות! הנה ההזדמנות! הנה ההזדמנות! הסקיאס! לא! אני לא ראיתי החמצה כזאת! שו! לא, אבל אני אומר, הסקיאס לא בעט ולא מסר, הוא עשה את שניהם, ובסופו של דבר אין גול. לא פינמתי, קדימה ראשון. קדימה ראשון, לדחוף קדימה, קדימה ראשון. כן, שרף חילוף, הוא היה צריך לעשות את זה ב... היה צריך לעשות את זה במחצית. בטח, אחרי דקה מחליפים שחקן? וובה בראון פתח, הוחלף דקה בתוך המחצית השנייה. כן, בטח. אתה יודע מה, יכול להיות שבריצה הראשונה שלו הוא מתח, גם זה יכול להיות, אבל באמת לראות חילוף דקה 46 זה מדהים, וסוף סוף ראשון לציון משחקת עם שלושה שחקני התקפה, אז נראה אם זה יעזור לה. ראינו התקפה אחת טובה עכשיו של הסקיאס, שלא בעד ולא מסר, והייתה עצירה גדולה שם של אחי נצרת משער שוויון בטוח, אבל אם ראשון לציון תמשיך ככה עם שלושה שחקני התקפה, יש לה סיכוי טוב לחזור למשחק. עדיין אחי נצרת ביתרון 1-0 מאותו שער של שולמייסטר בדקה ה-16. שולמייסטר בכלל במשחק טוב, כמו השחקן כנף בצד ימין חוסן סלח, שני שחקנים מאוד דומיננטיים בהתקפה של אחי נצרת, ששניהם בעמדת המגינים התוקפים. וברשותכם, עידו, ככה משפט על קצה המזלג, כי אני כל הזמן שומע אתכם ושומע מה קורה בבני יהודה, הקבוצה הזאת מרוסקת, שמע, אין מילים להגיד, ואני רוצה להתייחס למאמן ניסו אביטן. תראו,
שמביאים מאמן לליגה לאומית, המאמן צריך לעשות שינוי. כמו שאוסקר גרסיה לא עשה שינוי, והוא כישלון גדול, גם ניסו אביטן. אני לא יודע כמה, רק שנייה, אני לא יודע כמה ניסו מכיר את הליגה הלאומית. ניסו אביטן עשה עונה טובה בהפועל חדרה, קיבל את הפועל תל אביב, פוטר. ניסה להציל את רעננה, פוטר. ניסה להצליח בסכנין, פוטר. אחרי כל הדברים האלה, להביא אותו לבני יהודה, לנסות להעלות אותה ליגה, גם קבלת ההחלטות פה, מאיפה, ממה, ממו, מה לניסו אביטן ולליגה הלאומית. תראו איך בני יהודה מרוסקת. הייתה צריכה להיות עכשיו ב-3-0 נגד הפועל פתח תקווה. תשמע, לא מובן לי. אני רק מאוד מקווה שאם במקרה ברק אברמוב יעזוב את הקבוצה, שבני יהודה לא תהפוך לנו לשמשון תל אביב, כי קבוצה חבל על הזמן. ניסו? אתה יודע מה אני אומר על דבר כזה? אם אתה אין לך עצמאות לקבוע מי, מה, מו, בהרכב, בסגל, בזה, תגיד שאתה לא יכול. הרי מה הוא יגיד? הרי אחרי המאמן... על סמך מה? על סמך מה? על סמך ההצלחה בבני יהודה הוא יאמן בחדרה? לא יודע, לא... שכחת שאני לא משדר את המשחק הזה, זה מיכאל משדר ואתם לא יכולים לדבר איתו, אבל כן, כן, לא, בסדר, אבל אני רק יכול לענות לך שכל השמות האלה שאמרת הם על הנייר, שיהיה שחקנים טובים יותר מיתר השחקנים בליגה הלאומית, אבל הם לא מכירים את הליגה הלאומית, זה ליגה אחרת. אתה יכול להיות כוכב, אבל אתה לא יכול... כן! זיידן? זיידן? זה צריך להיות השוויון? לא! לא יאמן איך בלחסן! המחליף! Thank you.
ראשון. הנה ההזדמנות! הנה הקרן! בלחסן, בלחסן, פאדי זיידן, נכנס לתוך הרחבה, זיידן, זיידן, זיידן בועט, לא! מסלחה חזק מדי, אבל הכדור במגרש. דבור, קרן לראשון לציון. אתה קורא בזה מה?
הקרן של כדורי. עולה, הרחקה, עדיין ההתקפה של ראשון, סגב מחזיר לחווה, הנה ההזדמנות, אבל נגיעת יד של פאדי זידן לפני דקה אחת בהחמצה, הגיע כל כך יפה לצד שמאל, עמד בזווית, במקום לפרגן למישהו שמצטרף, בעט מזווית אפס החוצה, ההזדמנות הטובה ביותר של פאדי זידן, שהוא עכשיו השחקן הכי מסוכן בראשון לציון, וראשון לציון עכשיו בדקות טובות. היא זאת ששולטת, ואני אפילו חייב לומר לכם שלפי הדקות האחרונות, השוויון באוויר, אבל בליגה הלאומית אני מכיר את כל העניין הזה של שוויון באוויר, התקפה אחת של אחי נצרת יכולה להסתיים בגול. הנה הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע לשם, אבל לוזון, הבלם מנקה את השטח ובועט את הכדור לעברו של בלחסן, גם הוא עם החמצה גדולה. הכדור עכשיו מגיע לפאדי נג'אר, הבלם מצד שמאל, מעלה את הכדור לאבו חצרה, אבו חצרה מגיע ראשון, מוריד את הכדור לדבור. הסקיאס בא ומושיט את הרגל וכדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. אמג'ד סולימן, הקפטן. הנה מוסר עכשיו לכובש השער לשולמייסטר. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לוזון שם רגל. מגיע להסקיאס. אחורה. ליניב סגב שנכנס מחליף במקום וובה בראון. עדיין יניב סגב. רוחב טוב ללוזון. מה יעשה אומרי לוזון, הבלם, מתקדם, יש לו שטח. עכשיו הוא מוסר את הכדור שמאלה למסלחה. בשלב הזה אחי נצרת עוברת את ראשון לציון בטבלה, וראשון לציון מסתבכת מאוד בתחתית הטבלה, שעדיין לא הסתיימו כל משחקי הפלייאוף התחתון. בואו נראה עכשיו צד ימין את עמית מוסרי. הנה הסקיאס מוסר את הכדור לכדורי, כדור אחיו לזידן, שוב כדורי, צריך להרים, אבל הוא צריך רגל שמאל, לא, מוסר לרגל ימין, והכדור יוצא לקרן, קרן לראשון לציון בתוך הדקה ה-65. גם אלדד שביט צריך לתת את דעתו על המשחק, כי בעשר דקות האחרונות ראשון תוקפת. ואולי כדאי לעשות שינוי. ובינתיים מחמם שחקנים, אנחנו עם כדור הקרן של בלחסן. הנה הקרן עולה, חזק מדי, אבל יגיע זריאן, הבלם. מוסר את הכדור אחורה לסגל, סגל ברגל שמאל, לתוך הרחבה, אבל יוצא נחפאוי. הכדור, לא, לא, עדי ראשון לציון צועקים שהוא יצא מהרחבה, ממש לא, נעמד ממש מ... נכון, כמעט, אבל נכון שהוא עצר את זה לפני הקו, לירן, לפני הקו, כי אני ראיתי, כן, כן, כי אני ראיתי את הקווה. יאללה, לכו. כדורי, בלחסן. מוסרי לתוך הרחבה, כדור חזק מדי. מוסרי מנסה למצוא לזידן, זה יכול להיות מסוכן, אבל נחפאוי לא לוקח סיכון, בועט את הכדור לחוץ. פאדי
פאדי זידן. מוסרי, כדורי, סגב, חזרה. מה יעשה לוזון? מכניס כדור, לא טוב. לוזון הולך טוב. זידן. כדורי, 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 כדור רוחב, בלחסן, לא. אסקיאס, בלחסן, כדורי. הנה זוהר, אסקיאס, מה תעשה ראשון בהתקפה הזאת? הנה בלחסן, מסירה כפולה, כדור חופשי לראשון לציון, 25 מטרים מן השער. לוזון, עומרי לוזון הוא זה שיקח את הכדור החופשי מרחק 25 מטרים משערו של נחפאוי. אנחנו בדקה 73, האם לוזון נועץ את הכדור
מאחורי החומה לרשת. הנה השריקה של בונדרב. עומרי לוזון עם הכדור החופשי. הנה עומרי, הנה ביתה למשקוף! וגם נגיעה של נחפאוי, ויש לנו קרן לראשון. בלחסן עם הקרן. הכדור עולה גבוה. הנה הנגיחה, ומכם השאר שוב מרחיק נג'אר, עדיין ההתקפה, כדורי, ועכשיו יואל אבו חצר המרחיק. זוהר, מוסרי. זוהר. סולימן. דבור. דבור.
טוב מאוד לאסקיאס, אסקיאס, עדיין אסקיאס, הנה מוסר את הכדור עכשיו, בידה, יואו זה היה קרוב. על הבקר הנה ההזדמנות של אורי זוהר מאבד לאמג'ד סולימן סלח מקבל על הבקר שוב לחוסן סלח אמג'ד סולימן בוא נראה מה יעשה על הבקר מכניס את הכדור טוב מה יעשה אמג'ד סולימן? דבור מעלה את הכדור טוב! רוחנה לא מגיע! עדיין הכדור במגרש אין עבירה, פוסק השופט משאיר לאיתי לוי שוב זידן איתי לוי הנה ההזדמנות לוזון לא מגיע הרחקה מוסרי אורי זוהר שמאלה הנה לוזון הנה לוזון לתוך הרחבה והכדור מגיע לידיים של נחפאוי אנחנו 9 דקות בלבד לתוספת הזמן אחי נצרת דיוויד טרל משחק ההתקפה שלה כאשר אלדד שביט מוציא גם את אחמד אבד וגם את אוהד חזות מכניס את אליאן רוחנה ועל הבקר היא משחקת עכשיו רק עם חלוץ אחד ראשון לציון מכניסה את איתי לוי ומנסה את כל מה שיש לה כוחות ההתקפיים אבל הם לא מספיק מדויקים למרות שהם טובים יותר עכשיו מאחי נצרת אם תלכו עידו אם הקונטרול יכול ללכת כמה דקות אחורה ולראות כדור חופשי פנטסטי של עומרי לוזון מ-25 מטרים לחיבורים גם היד של נחפאוי גם המשקוף הצילו קשר בטוח בעיטה חופשית יוצאת מן הכלל של עומרי לוזון מ-25 מטר אל החיבורים אבל נחפאוי עם קצות האצבעות וגם עם המשקוף והכדור בסופו של דבר לקרן והנה ההתקפה של אחי נצרת חוץ מצד שמאל לא ממהר שולמייסטר שני כדורים הוא מקבל עכשיו בשביל להזדרז הנה בא לקבל על הבקר, המחליף, זה שהחליף את אחמד אבד. שוב כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. 8 דקות לתוספת. אצלנו ממש ייגמר מוקדם לעומת יתר המגרשים. אבו חצרה, נדחף קצת, מוסרי. בועט קדימה לראש של פאדי זידן. מפאדי לפאדי ופאדי נג'אר מחריק את הכדור לחוץ. אלדד שביט רוצה לשמוע את השריקה האחרונה, הוא כל הזמן מנהל את המשחק. היתרון 1-0 הוא יתרון נזיל. זה מסוכן!
אבל לוזון מגיע ראשון ובלחסן מוצא עכשיו את מסלחה. מה פוסק השופט? כדור לטובת אחי נצרת. כדור לטובת אחי נצרת, 7 דקות לתוספת, 1-0 עדיין לאחי נצרת מאותו שער של שולמייסר בדקה 16. הנה הוא לוקח את כדור החוץ. עוד מעט יהיה לנו עוד חילוף באחי נצרת. אין שחקנים עכשיו לאחי נצרת בהתקפה, זה בעיה מאוד גדולה. שחקן מקבל את כדור, בועט קדימה לשחקן אחד שצריך להתמודד מול 4 שחקני הגנה של ראשון לציון. אבל אם התוצאה תישאר כך, אלדד שביט כמובן יהיה מאוד מאוד מרוצה. רוחנה בא לקבל, רוחנה המחליף במקומו של חזות. שולמייסטר קדימה על הבקר, סגב חוטף לו, עדיין יניב סקב, שחקן של אחי נצרת על הקרקע, אבל המשחק לא יעצר. איתי לוי, שוב סגב, שמאלה ללוזון, אסקיאס מוסר את הכדור שמאלה למסלחה, צריך לבוא כדור רוחב, עדיין מסלחה, הנה הכדור הרוחב, מה פוסק שם השופט? קרן. פאדי נג'אר על פאדי זיידן, שני הפאדים, אחד שומר על השני. הפעם פאדי זיידן היה בעמדה טובה יותר ומוציא את הכדור לקרן, והשופט בונדרב ניגש לאלה בקר, המחליף של אחי נצרת, שעל הרצפה. הנה עכשיו הוא קם עם, בעזרת חברון, השוער של ראשון לציון, ואנחנו עם כדור קרן, כאשר כל הכתומים והלבנים בתוך הרחבה, אין מה להפסיד. בואו נראה את הקרן, דקה 85, הנה הקרן עולה גבוה, ניסיון נגיחה, עדיין הכדור ברחבה, מוסרי, ימינה מוסר את הכדור לאיתי לוי, צריכה לבוא הגבעה ברגל שמאל, זה מה שהוא עושה, הנה הכדור בתוך הרחבה, עדיין, עכשיו יוצאת אחי נצרת למתפרצת עם העלה בקר, אבל עליו סגב, סגב מגיע ראשון, מוסר את הכדור טוב לבלחסן, כל השחקנים של ראשון עכשיו נשארים למעלה, כולל הבלם לוזון, אסקיאס, מה יעשה אסקיאס? הוא מזהה בצד ימין את איתי לוי, השחקן המחליף, הנה נכנס לתוך הרחבה, בועט ברגל שמאל, הנה הזדמנות, הוא לקח לו גול, הוא לקח לו גול, הנה אסקיאס, ולוקח את הכדור נחפאוי. קרן, בונה תשמע, ראיתי פה שחקן שלוקח גול בטוח לשחקן אחר של ראשון, זה לא יאמן, הוא שיט הרגל. הקרן של איתי לוי, אנחנו בדקה ה-86, הנה איתי לוי מעלה את הכדור, אסקיאס נוגח, הכדור ברחבה, הרחקה של אמג'ד סלימן. אורי זוהר, בלחסן, עדיין בלחסן, נופל, אין עבירה, עליו אמג'ד סלימן, לוזון, שמאלה. הנה הכדור לתוך הרחבה, אסקיאס לא יגיע, עכשיו הוא מגיע, מה הוא יעשה אסקיאס? יש לו שליטה טובה בכדור, מוסר את הכדור לאיתי לוי, איתי לוי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע אל הכדור. עמית מוסרי ואחי נצרת נחלצת כאן לחץ בלתי רגיל, כן. תחזור אלינו כי עוד מעט אצלנו מסתיים. הנה ההזדמנות, הנה יואל אבו חצרה, יואל לוקח לרגל ימין ליד הקורה. איתי לוי, איתי לוי,
הנה ההזדמנות, יואל אבו חצרה, והכדור יוצא לקרן. לאיזה מספר אנחנו חייגים? מהר, מהר, ל-09 שלהם. זה לא 052, זה לא זה, לזה אני התקשרתי. שיחות אחרונות. לך, לך לקרן, לך. קרן. תפוס. הנה קרן. לחפה, הוא יוצא ולוקח את הכדור. אני לא יודע לחבר, בוא תחבר. הנה עכשיו מוסרי, איתי לוי לתוך הרחבה, הנה הזדמנות, סולימן, שמאלה, שולמייסטר, רוחנה, אבו חצר המוכשל, כדור חופשי להכין הצרת, 4 דקות מעכשיו תוספת זמן. לא, תפוס. סולימן. ספואן חילו. מאיפה הוא בועט? שוב חוזר לחילו. הלאה. הנה על הבקר, על הבקר. אני, תשמע, אני אומר כל דבר לכאורה, אני לא שם. אני מקבל היום הודעות בכמויות שלא קיבלתי הרבה זמן. אני מאוד מקווה שאין פרטיה במשחק הזה. לא זה מה שהעיתונאים לא צריכים לבדוק. כן, תשמע, אני לפעמים מקבל את הלך הרוח בשידור לפי ההודעות שאני מקבל, ואולי, כן, לפי ההודעות שאני מקבל, ואולי כדאי באמת לבדוק מה היה במשחק הזה. יכול להיות שזה גם משהו פנימי של בני יהודה שצריך להיבדק, אבל מעבר לכל הכבוד של הפועל פתח תקווה, צריך לראות מה קורה בבני יהודה, כי קבוצה לא קמה יום אחד בבוקר ומתרסקת, אתה יודע, זה גם לא קבוצה בליגה ג'. אני ממליץ, אני מציע רק דבר אחד, תקשיב לי, אני מציע אחד, אני לא אומר ויצמן יער, אני לא אומר ההתאחדות לכדורגל, לא כלום. אני אומר לברק אברמוב, תבדוק אתה מה קורה בתוך בני יהודה.
לא הגיוני. אני אומר לך, יש דברים בכדורגל שאנחנו לא צריכים להיות במגרש בשביל להבין מה קרה. זה לא הגיוני מה שקורה בבני יהודה. כן. כן, אני, תשמע, אנחנו התייחסנו לזה קודם כל שבני יהודה קלטה אותו, ואני דיברתי עם בני יהודה, ובני יהודה אמרו ברגע שהוא שילם את חובו לחברה, אז אין להם בעיה לצרף אותו. נזכיר שבני יהודה צירפה גם את הבלם שגם הורשע, שכחתי עכשיו את שמו, הוא גם בלם בקבוצה שהוא גם הורשע וישב בכלא, וגם הוא היום בבני יהודה, וכך גם הספר זה כבר השחקן השני. זאת אומרת, הם מועדון שכן נותן צ'אנס נוסף. לגבי הרכב ראשון שאתה שואל אותי, אני לא יודע מה ניסו אביטן רואה באימון, אבל אני אומר לניסו אביטן, ניסו, עוד מעט מה תהיה השעה? בשעה 17:00, לך לברק אברמוב, תגיד לו גדול עליי, לא מתאים לי מה שהיה פה, לא מתאים לי להיות פה, תודה רבה על הצ'אנס שנתת לי להתראות. לא להישען על קרנות המזבח במצב כזה, ניסו אביטן. בשבילך הכי טוב לקריירה שלך, לך הביתה. אתה לא יכול במצב הזה, במחזור הראשון, במועדון כזה מפואר עם אליפות וגביעים, לקבל 4-0 מהפועל פתח תקווה שהקבוצה שלך מרוסקת. לא יכול להיות דבר כזה. לא יכול להיות. ולכן אני אמרתי שמי שצריך לבדוק את כל מה שקורה זה ברק אברמוב. גם אצלנו שריקת סיום, חברים. 1-0 אחי נצרת, ניצחון גדול. אנחנו נביא לכם את הקולות מלמטה.